טוב, ברשות הציבור הקדוש, אז עשיתי קצת שיעורי בית. קצת, לא הרבה, את ההמשך אני עושה איתכם ביחד. אנחנו דנו בשאלה הגדולה, שהיא נפקא מינה למעשה בעזרת השם, איזה אבנים כשרות למזבח, כן? הרי המזבח, אם מזבח אבנים תעשה לי, אם מזבח חובה לבנות מזבח מאבנים, לא תבנה את עין גזית, יש איסור להניף ברזל, ויש איסור שיהיו פגומות, אבן שלמה, כן? אבנים שלמות תבנה את מזבח השם אלוהיך. אז השאלה, מה הכוונה אבן שלמה, ריבונו של עולם? זאת השאלה שלנו. האם אבן שלמה פירושו, שהאבן תהיה חלקה, כן, שיהיה בחגירת הציפורים, אני צריך שיהיה אבן חלקה לגמרי. איפה תמצא? חפש, חפש תמצא. צריך אבן חלקה לגמרי. נכון, לא ראית, יש לך את זה? יש את זה בכל אתר הפרויקט הספר. לא יודע, בספר, במפתח, לא הביא את זה. אין לי פה. זה הפירוש של האבן זה לא עלה לי, לא יודע, לא ראיתי. צריך גם להוסיף שהרב אומר שזה אבנים גדולות וקטנות. זאת אומרת, גם אם אנחנו רוצים אבנים קטנות חלקות מאוד, למצוא אבנים גדולות חלקות, בלי חגירת ציפורים, זה נדיר. זה גם יכול להיות שקיים, וזה נדיר. לא, לא, מאוד שחייה. זה לא נכון, פשוט לא יודע לבדוק מה זה חלב. אין לך מושג אלבוקים, זה מה שהיה בתמיד. וזה גם ברור בלשון. טוב, תמצא לנו את היעבץ. לא כתוב ברמב"ם. אני יכול להגיד לך שאני יוצאתי מים המלח כמות של אבנים, אף אחד מהם לא הייתה חלקה. כי אתה לא יודע לבדוק חלב. אולי הכוונה שהלב שלי זה מי שנותן. את הלב, שמי שנותן עם הלב שלו. שהלב יהיה חלק. שהלב יהיה טוב. יפה, רעיון חזק. טוב, על כל פנים, אז ראינו, אפשרות אחת לומר שאבנים שלמות כבריאתן. דהיינו, אתה לא צריך עכשיו לבדוק מה הסיפור שלהם. אם מצאת אבן שברור שהיא אף אחד לא נגע בה מעולם, כך היא נבראה, אז אחלה אבן, לא משנה מה המצב שלה. זה אפשרות אחת, שלמות. ואסור שיפגם, היא קיבלה מכה, זה קיבלה משהו. כן? או אפשרות שנייה, זה מה שהמסגרנו, שככה ברור בתוספות, שאבנים שלמות זה אבנים חלקות. זה לא קשור למותג, למה? סתם, אבל אם כל שחסר בו כלשהו מזייתו, לא שיש בו פגימה או אין בו פגימה. לא, אם הוא נפל, נשבר, קיבל מכה, נפגע. לא, כמו שהעירו פה את המשמעות של המילה נפגע בחגירת הציפורים, לא משהו שזה יכול להיות, כמו שהרב רועי אמר, יכול להיות מצב שיישבר, זה עדיין יישאר חלק. אבל זאת גוף השאלה, האם זה מה שאנחנו מבקשים? זהו, אז זה לא קשור לחגירת ציפורים, לא תהיה לאבן חגירת ציפורים. טוב, אז בואו נראה, בואו נראה. כן, כן, אני מבין מה שאתה אומר. אז בואו נראה. האבן עזרא, אבן עזרא, על הפסוק לא תבנה את עין גזית, וגזית מגזרת על גוזזי צונו, כי גז חישון עופה. וכן נגוזו עבור, והטעם כמו קריטה, רק אבנים שלמות כמו שהן נבראות. בהתחלה? תחילת הדף. דף הדרכה בהר הבית. אבן עזרא, כן? אז מדברי אבן עזרא, משמע, כמו ההבנה שאמרנו ששלמות כבריאתן, לא קשור למושג חלק, לא צריך אבן חלקה, צריך אבן שלא נפגמה, שלא קרטו אותה, שלא פגמו בה, אבל ברגע שאתה הולך, מוצא מקום שבוודאי לא נגע על זה ברזל, בוודאי שלא קיבל מזמקה מאיפשהו. בהובלה לי זה... בהובלה וכו', אז זה קשה. המאירי, המאירי על המשנה במידות שמה, ראינו אותו. הייתי ברחוב היום המאירי. איזה זכות. אומר ככה, הכבש והמזבח, שניהם היו שווים בדין זה, שאבנים שבין היו באות מבקעת בית קרן, והוא מקום ידוע אצלם, ונראה שהאבנים היוצאות משם, היו חלקות הרבה, ואדם יכול לסטטם ביושר ובחלקות, עד שאפשר לסטטם בלא ברזל, פשעה, פשעה, פשעה. וכן, שמתוך
חלקותם פגימה ניכרת בהן מיד, שכל אבן שנפגמה בכדי חגירת ציפורן פסולה הקשת למזבח, והיו חופרים למטה מן הבתולה, כלומר במקום של העבוד כלל. אז מהמאירי רואים הפוך מהאבן עזרא, כמו התוספות, שהמושג אבן שלמה והאבנים שחיפשו למזבח, שקשרות למזבח, זה אבנים חלקות. מה? מרובעות. איך מרובעות? כי תעשו מכאן שאפשר לשוטט אותם ביושר ובחלקות, לשוטט אותם בלא ברזל. אם הם מרובעות, אז מצמידים אחד לשני בלי ברזל. לא, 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 לא. אז כדי להצמיד צריך לחתוך. לא, לא. כן, דבר על השתמרות. כי צריך שהם יהיו חלקות. זה היה בדיוק פה, בדיוק ההבנה. לסתתם בלא ברזל, למה לסתת? כדי להצמיד אבן לאבן. לא, כדי שיהיו חלקות. אבל שמים סיד, ממלאים בסיד. כן. כן, בדיוק. זה פוגם. לא. אם אפשר לסתת ברזל. לא פוגם, זה בדיוק, בדיוק. לוקחים, לא סקוט ברייט, זה ברזל. לוקחים סקוט ברייט מפלסטיק. הם ברזל גדול? עושים ככה, וזה יוצא חלק. שתבח שמו, זה האבן. כלומר, צריך אבנים חלקות. כן, אז פה אנחנו כבר רואים מול עינינו מחלוקת ראשונים ברורה, ש... כן? האם המושג אבן שלמה זה אבן חלקה, או שזה לא שבור? לא חייב להיות שזה שניים. מה הכוונה? יש גם דין שלא תמיד עליהם ברפל. לא, זה ודאי. גם אבנים שלמות, וגם שהם יהיו כבריאתם. לא חייב להיות איזה... לא, אבל הנה, הפוך, לפי המאירי, אתה לא צריך שזה כבריאתם, אתה מחליק את זה. לפי האבנים, יש עוד דין שגם יהיו כבריאתם, לא בטוח שלא צריך שיהיה חלק. מאיך עתיתי להגיד שצריך עליו? לפי אבן עזרא, למה היה צריך לחפש אבנים לקראת בית הקרן ומיוחדות? כל אבן, כבריאתה, וכך. כדי לוודא שלא נגע בזה ברזל וזה לא נפגע. יש מחלשה, סתם שדה, יש מחלשה. אולי אפשר להבין מהמאירי באמת שהכוונה היא שמרובעים. כן, זה לא פשוט בכלל. כל אבן בעולם, סתם אבן, היא בחזקה שהיא נגע במחלשה. אתה צריך מקום שיש בתולת הקרקע, מספיק עמוק, שאתה יכול להוציא אבנים, ואני חושב שאני מבין מהמאירי, ואני לא יודע ב-100%, אבל אם סתם אבן שיש בה הרבה בליטות, כמו נגיד אבנים כאלה, נגיד יש אבני צור כאלה עם הרבה חלקים. רב, אני לא רואה פה מחלוקת. אז בשנייה היא נשברת, ואתה לא יכול לדעת שהיא נשברת. לכן, רק אם היא עגולה מיסודה, אתה יכול לראות שהיא נפגמה. אשמח, בעיה לי. אבן עזרא מדבר על לא תבנה את עין גזית. והמאירי מדבר על אבנים שלמות, תבנה את מזבח השם אלוקיך. שתי דינים שונים, שתי פסוקים שונים, שתי דינים שונים. איך אתה רואה את זה? כי המאיר אומר... אבן עזרא כותב לא תבנה את עין גזית, ועל זה שלא תבנה, אל תניף עליהם ברזל. גזית מלשון גוזז, מלשון ברזל. מה זה? בסדר. לא, אבל במאיר הוא כותב שמסתתים אותם. רק אבנים שלמות כמו שהן נבראות, ועל זה, וזה מביא אותך לפסוק השני של אבנים שלמות תבנה את מזבח השם אלוקיך, ובא מאיר ומסביר. אז אתה לא אומר שזה ההפך של גזית. מה זה? זה ההפך של גזית. לא, זה שתי דברים שונים. הוא מדבר, זה לא ההפך של גזית. הוא מדבר על גזית, הוא מדבר על גזית, הוא מסביר מה זה גזית מגזרת גוזזי צונו מלשון ברזל. שגוזזים ברזל וזה... זה ההיגיון פה בהסבר. מה זה וגזית מגזרת על גוזזי צונו, כי גז חיש ונעוף ובכן הגוז הוא בעבר ו... לא חתכו אותה. אוקיי. לא, בסדר, זה משהו אחד. זה משהו אחד, המאירי זה משהו אחר. לא, המאירי חולק על זה, כי זה שמסטטים את זה. לא, לא חולק, זה דין אחר. אבל הוא אומר שאתה יכול לסטט עם דבר שהוא לא ברזל. שאלה מה זה לסטט? מה פירוש של לסטט? מה זה גזית? חתוך, מה זה לסטט? מה פירוש לסטט? גם אבן עזרא, אתה רואה שאני מדבר. הוא לא למדתי, ואיפה המאירי יספר את זה? איפה המאירי יספר את זה? הוא אומר לסטטם. בואי סי. היו חלקות, אדם יכול לסטטם אדם יכול לעשות אותם ביושר ובחלקים. והמאירי, אתה אנחנו גורם להם... לא, אני מדבר על זה. מה זאת אומרת לסטט? אני מבין שהוא מדבר, אני מבין... כיפשו אותו! מה, להחליק אותו? אז כן, להחליק, בדיוק. מה? בוודאי. זה המחלוקת, רבי עיסא, יש פה מחלוקת בין המאירי לאבן עזרא. השאלה אם האבן עזרא זה נקרא מחלוקת ראשונים. היה לנו את הדין את זה הבעל קרי. לא, כי אני מבין שלסטט הרב, אפשר להבין שלסטט זה, כשאתה, איך היו יוצרים אבנים? היו בעצם חוצבים כאילו אבנים מתוך סלע. אז הוא אומר לך, זה אבנים שאתה יכול לסטט אותם. לא, לסטט זה אחרי שחוצבים לעשות אותם בצורה שרוצים. זה הסיטוט. מי אמר?
לעניין קושייה. שנייה, בוא נראה מה אומר היעבץ, שכבר שמענו עליו רבות, אנחנו רוצים עכשיו לשמוע אותו. בחי. אומר היעבץ, בעניין קושיית התוספות, אנה המצאו אבנים בלי פגימה, כן? כיוון שהתוספות, כמו המאירי, מבאר שמדובר על אבנים חלקות בלי פגימה, ומאידך, אי אפשר להחליק עם ברזל. אז שואל התוספות, אז מאיפה יהיה אבנים? אומר היעבץ, בעניין קושיית התוספות, אנה המצאו אבנים בלי פגימה, נראה שאינו רחוק כל כך. לפי שחגירה ציפורין על ידי מורשה בולטת, כדאמרים בפגימת סכין, מה שאין כן שקיעה כן עולה ויורדת, דקשרה בסכין, ופסלה באבנים, דן הציפורין חוגר בה בחי גבנה, ודלת במורשה בצדדי השקיעה. ורובן של אבנים כך הוא דרך גידולה, בלי שתחגור בציפורין. והקורא גם לתרוץ התוספות צריך לומר כן, שגם בחלוקי אבנים מהנחל אי אפשר שלא ימצאו בהם שקיעות כן גומות, ואף שהן קטנות מאוד, הלא שיעור הפגימה קטן ביותר. אלא על כוח השינה פסד כמעט דלת בו מורשה ודו... מה זה מורשה? מה ההגדרה של מורשה? זה בהדבר פחות או יותר, אמרתי, תסתכל בלחות שפיטה. כן, צריך לסתכל שם מה ההגדרה בזה. מה, שזה נתקע כאילו? שזה לא מצליח לעלות? הוא אומר, אם יש איזה חיסרון כלשהו למרות שזה קרה... מורשה, כמו שמילה מורשה זה זווית... זה... זווית חדה. כן. זווית חדה? שפית עם זווית חדה. שיש פחות מ... קיצור, הוא אומר זה שזה ככה, זה מתקעה, זה עולה ויורד, זה בסדר. אבל אם זה נתקע... זה ככה, זה בסדר. אבל אם זה ככה, זה מטה. לא ככה, כאילו שיש חתך כזה, שהוא יוצא את הציפור נתקע. טוב, יפה מאוד. גזית לפי בית הבחיר המאג, כאילו גזית. אני חושב שזה לא חלק. גזית זה חלק, לא חזית. לא גזית, ברזל. לא תבנה את גזית, נכון. אסור להחליק אותם בברזל. הגזית זה... אבן שמחליקה לברזל... לא תבנה את גזית, כי חרבך, הנפת עליה ותחלליה. אבן שמניפה לברזל זה עכשיו גזית. הם מסדרים אותה ב... אז עכשיו גזית, נכון. לא יודע מה, צמר גפן. טוב, בוא נראה פה כמה אחרוינים, את התוספות בשביל לראות עוד כמה. אז יש פה כמה דברים יפים, נרוץ על זה. אומר התפארת יעקב. ראה ברואה לדברי המסעתי בדברי הרמב"ם ז"ל, פרק ח' מלכות בית הבחירה, וזה לשון. לא יודע. הגעתי לצדיקים האלה מה... ספר המפתח. המפורש הגדול של מסכת חולין. של מסכת חולין? כן, אבל זה נראה לי... כל דף שמה... חוד ועד הבחירה זה שם, כל אבן שנפגמה כדי שתחגור בה הציפורן בסכין של שחיטה, הרי זה פסולה על הקשר המזבח, שמה אבנים שלנו תבנה את מזרח השם לוקח, ולכן הוא מבין אותה, אתם לדלח, מי בתולת הקקע, חופרים, סגרנו, מצטט את הרמב״ם, חופרים עד שמגיעים למקום הניקה שלו, מקום עבודה, ובונים ומוצאים ממנו אבנים או מן הים הגדול, ובונים ממנו מתקל שלו. והרב, בעל משנה למלך, הלך ליהודה להתקטר שם דעתם שיש לחוש שמה נגעה ברזל באבנים. וכאן מנה, דל שנגע בברזל, פסולה מזבח, ומשום מה, חיבבים האבנים מבתולת קרקע, כן? לפי המשנה למלך, ראינו אותו, הסיבה שהביאו מבתולת הקרקע, כדי לוודא שלא נגע בזה ברזל. מקשה, ודבריו תמוהים. שהרי דבר זה דבן שנגע בברזל, זה חרה רמב"ם אחר כך בהלכת תתוו. וכאן דבן שנפגמה הוא מדבר, ומה העניין? אך, ומאיכן הוא מבין כאן, כיוון שלא זכר כלל דבן שנגע בברזל, פסולה, ובתארך היא מה הייתי לה, ומה הייתי לה מכאן, כי חרבך הנפת עליה. כן? קושייה הראשונה, אומר, לא מסתבר שהרמב"ם כשאומר שהיו מבינים את הקרקע, זה כדי שלא יהיה ברזל. הרי הדין ברזל נדבר אחר כך, פה נדבר רק עניין של פגימה. וביותר אני תמה, שהרב בכסף משנה העתיק שם כל דברי התוספות הללו על דברי הרמב״ם, נכון? ראינו בכסף משנה שהוא כאילו כמו התוספות, והוא כנראה מבין ככה גם ברמב״ם, ששלמות זה חלקות, ובאמת הם רחוקים זה מזה, כי הרמב״ם הוקשה לו קושיית התוספות במיכן היו אבנים שלא יהיה בהם פגימה, ואז תראה את זה, הביאו מתולדת קרקע שלא היו שם עבודה, ובנה רק מתולדם הם כך, והנה, שימו לב רבו איסוי, אפילו פגומין קשרין. לפי הרמב״ם. איזה תענוק. לפי הרמב״ם. כן, אבל הוא לא סובש שיש למין פרושו של דבר. יש פה, אני חושב, משהו... לא, מכבריאתן, כמו... לא, אבל אני חושב שזה משהו לא... קיצור, צריך שירד המזבח משמיים.
אני חושב שגם הרשש וגם אלה שרוצים לחלוק את... עכשיו תיקנת. ‫-היא הייתה מחשבת פגימה. ‫זה מצוות, זה פרשה פתומה. ‫הכוונה היא שאין בהם פגימה, ‫לא הכוונה היא שהם... ‫-שתאמר להם פגימה, אתה מבין. ‫זה מצווה לציבור. ‫זה מצווה לציבור שבארץ ישראל. ‫זה לא מצווה לחול, זה מצווה לציבור. ‫גם לפי הרשש וגם לפי... ‫-הצבעה חלה לא על יחיד, אלא על ציבור. ‫כל אחד יכול להגיד ‫השיעור של זכות הציבור. ‫אבל הוא לא מצווה, השאלה, האם יש דין שיהיו חלקות? יש דין שכל... זאת אומרת, יש דין שאם הוא לא... החלק שהוא לא שלם צריך להיות חלק. אז למה לא לסתק? כי בגלל סכין. לא הבנתי. אם אני אומר שמותר כבריאתן, כבריאתן מותר, מה לי... אז זה לא חלק. אתה יכול לקחת את זה כבריאתן ונחקת אותם. זו שאלה, זו עוד שאלה, זו עוד שאלה. טוב, על כל פנים, אומר פה עטיף ארס יעקב מפורש כמו שאנחנו הבנו ברמב״ם. למה רמב״ם מקשר בין הבני של יעקב? כן, כן, שאלה. כן, כן, אני מנוס את האומר. על כל פנים, עטיף ארס יעקב כן אומר כמו שאנחנו הבנו כשלמדנו את זה פה, לפני יום יומיים, שהרמב״ם חולק על התוספות. כן? נכון, היה דיון בזה. בהתחלה אנחנו הבנו ככה, אחר כך. שואל לנו של מלאכה. למה להבין ככה ברמב״ם? הנה, אתה רואה, תפרש את חוי יעקב. אבל מצד שני... כן, כן, בסדר, שאלה, שאלה, נשארנו בשאלה. תקבל שיש עוד דעות, הרבדו לי. אני אומר, בהתחלה ככה הבנו, אחר כך הסתפקנו. לפחות תשאירו את הרמב״ם. אני אומר, תפרש יעקב, מבין, כמו שאנחנו הבנו ברישה. נכון, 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 נכון. אפילו פגומים כשרים, כיוון שלא נפגמו, ממילא השלמות קרן על ביום. מעולם, כיוון שלא נפגום מעולם. מעולם? לא, הנה, רואים עוד פעם. אנך אפילו פגומים כשרים, זאת אומרת, עוד פעם, רואים בדיוק הרעיון שאני אמרתי. שמה? שוודאי שפגומים הכוונה היא שלמים, הכוונה היא חלקים. לא, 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 עד כאן. בוודאי שהכוונה היא שלמים, הכוונה היא חלקים. לכן הוא אומר, אפילו מהם פגומים בצורה כזאת שהפגימה היא בריאתו, זה לא פגימה. לא, לא נכון. אבל בוודאי, בוודאי שלא כמו שהוא אומר, שהפשט הוא שזה כבריאתו, כמו שהוא טוב, טוב. לא נכון. האיבנזר. אבל אפילו פגומים כשרים, כיוון שלא נפגמו מעולם. שלמות קרן על ביום. גם זה דבר חדש. אבל זה שהוא נחצר זה לא בעיה, רק אם זה לחיצרון כזה שניכר בשינוי בחלקות. אתה רוצה להגיד שיטה, סבבה, אבל אני לא חייב להגיד שזה פה. טוב, אתה רוצה להכניס את זה גם בצוות יעקב, בסדר? לא אכפת לי, אני חייב את יעקב. אין אפשרות אחרת להגיד ברמב״ם, ודאי לא ברשש. למה? בגלל שהרמב״ם באמת מביא את המושג... בסדר, בסדר. מה, מה הבעיה? למה לא להגיד שזה כביעתו? תן לי, טוב, אלא... דאקתי יש לדקדק ביד כמה, פגע בישמואל מתברינו, פנים שלמות המרחמנה, ניסרינו, ותפנן ברזל המרחמנה. והשתה למה לי הייתמה? הבאה נמי אי אפשר, דאבנים שלמות המרחמנה, כיוון שנאי כתולדתן. אבל באמת לא קשה, כלל במדי הרמה, ושלמות מכנמי, כשנעשו שלמים אחר כך, על ידי מגירה, מפורש מה שאני אמרתי לו. זה התירוץ. נתברינו, אבל אני אשלם את המרחמנה, נמסרים לו תפלם ברזל. אני לא מסכים. משהו שהבעיה זה ברזל. אבל אם זה לא ברזל, לכאורה זה בסדר. אבל באמת לא קשה כלל דמודיע רמב״ם דשלמות מקרנמי, כשנעשו שלמים אחר כך על ידי מגירה, באופן שאין בהם פגימה. תדע, ובאבני מקדש גם כן כתיב אבן שלמה, מכל מקום הם מסטטים אותם מבחוץ, כמו שכתב הרמב״ם עצמו שם, ואחר כך ידכם לך יהודה בסופה כתב, וכן הבנייה היא חצר שיהיו שלמות, שנאמר אבן שלמה. ומכל מקום מסטטים אותם מבחוץ, ועל כוח הדחול שנעשו שלמים, סגי בכך, ויקרא אבן שלמה, ומקרה, כן, זה קצת קשה לראות פה, ומקרה אבן שלמה, רק באבני מזבח, שאי אפשר לעשותן שלמים משום לא תניב ברזל, ולהביא שלמים בלי פגימה גם כן אי אפשר, ואין תקנה רק לחפור קרקע בתולה ולהוציא משם כתולדתם, ואז אפילו פגומים מקרה שלמה. ולפי זה, וואי, זה יוצא מקסים, כי איתו אנחנו יוצאים טרי לכולה. טרי לכולה, לא טרי לחומה, אלא טרי לכולה. גם הוא וגם הרשש. ולפי זה, ממילא גם קושיית התוספות האחרונה מירושלמי לחומר של דבריהם, נו על יסוד די על ידי שמיר, על כוח לא המחליק. זה לא כמה אתה מדי שמיר, אולי נעש הפי יש לומד לשמיר מחליק רק בבית שני, אולי שמיר, קודם כל מצאו אבנים במזבח, מה שמצאו בקרקע, ותודה שהיה פגום מתולותיו, ובמקדש ראשון שפיר היה שמיר. אז אומר, אין הכי נמי, אפשר גם עם שמיר לעשות... התגובה שהיא נמצאת בעצם כבריאתה, בגלל, מסודת מבחור. כי אנחנו רצינו לומר
שזה או זה או זה. אם אתה מבין שזה כבריאתן, אז כל פגימה שהיא תפסול. כל, גם אם אתה תחליק את זה, סוף סוף זה יפסול לך. או. סוגיה של אבני מזבח, רבי יהודה. בוא, אבני מזבח, רבי יהודה. טוב. אבל הרב, אני רוצה להעיר פה בשביל. שנייה, אני רק אסכם. אז אני אומר, אנחנו הבנו שכאילו, אם אתה מבין שזה כבריאתן, אז כבריאתן אסור לגעת בהן. נגעת בהן אפילו לשפשף בשביל להחליק, אם החסרת, זה פסול. ומאידך גיסה, למדת אמר צריך שלמים, אז חושב שזה חלק לגמרי, ו... אין החינם מהיום אפשר עם לייזר או לא יודע מה, אבל חייב שיש שלמים לחלוטין, חלקות לחלוטין. אבל פה אומר תפילת יעקב, לא ולא, אבל לכולה. הוא אומר, אם זה כבריאתן, רפואים פגומים. אם זה לא כבריאתן, אתה יכול, העיקר שיהיו חלקות. יכול להיות שהם נפגמו, יכול להיות משהו, יכול שהם נפגמו, אין בעיה. תחליק אותם, אם יש לך אפשרות לא על ידי ברזל, תחליק אותם ומעולה. טוב, ככה. אני רוצה קצת לערער את הרעיה הזאת. של מנסרינו. אומנם אפשר להגיד, לדייק, אבל לא חייב, זאת אומרת, אפשר להביא מנסרינו, הכוונה לנסר את המזבח. לא לנסר את האבנים. יש לך פה מזבח, תנסור אותה, נשבור אותה לא יכול, בתוך היא שבור. תנסור, תחתוך פה, איפה שעובר התית, או אני לא יודע מה. פה תנסר, ואז תצליח לייצר אבנים לא שבורות. ממש מלן, לא, למה? כי בטוח שיגע הברזל באבן. אבל זה לא אומר שאם אני מנסר אבן יקשרה. מה הראיה שהוא רוצה להגיד? אם אני מנסר אבן יקשרה, כי יש אבא מינה שננסרינו. נכון. לא, ננסרינו, הכוונה תנסר את המזבח. תנסר את המזבח בין האבנים. מה יעזור אבל לנתן? ואז יש לך אבנים חדשות. טוב, אני רוצה שנספיק לראות את הרשש לפני שאנחנו מתקדמים. טוב, צריך עיון, צריך עיון. בוא נראה את הרשש, רבותיי. אומר הרשש, ובגמר לכל דבר, משמע די מכל מקום, בעינן שיפגמו על ידי איזה דבר, אף שלא על ידי ברזל. אבל אם מצמה מצן פגומים תחת קרקע בתולה, שדוע שכן היה גידולן, לא מפסלה. מה שמה בריש האבנים שלמות, לכתיב דברים, בדברים, אינו אלא להפוקה שנחסרו אחר הוצאתן ממקורם, לכן תמה אני על הטוס ובחוי שיקשו ענה עם צאו אבנים בלא פגימה. כן? אז יש לנו פה תרי לקולה, הרשש והתפארת יעקב, שאומרים שאבנים שלמות כבריאתן, גם אם הן לא חלקות וכולי, הן בוודאי קשרות, זה לא כמו שמשהו בתוספות, אבל אנחנו עוד נראה שיש בזה עוד מחלוקת גדולה. תרי לקולה יותר מזה.